נעבור לחלק הראשון של פרשת השבוע, וזו המצווה הזאת של מצוות הקבורה. אברהם אבינו מנהל פה דו-שיח ארוך עם בני חת, ומבקש מהם אחוזת קבר, והם עונים לו שהוא אדם מכובד, ובמבחר קברנו קבור את מתיך. הוא רוצה אחוזת קבר לעצמו, והם רוצים, הם מציעים לו קבורה בתוך החלק שלהם. אז הראשונים כבר מסבירים, היה להם מערות לקבור מתיהם שם, וכל משפחה לבדה הייתה למערה. וקוברים שם מתים כל אחד בארונו, וכל המערה היא תיקרא קבר, וכן המנהג עדיין במקומות רבים, היה דעתם שייתן אחד מהם מקום בקוברו לקבור את מתו. ולא כן שאל הוא, שתהיה לו אחוזה ידועה לו ולמשפחתו לקבור שם מתיהם, לא שיקבר מתו בקבר אחרים. מהפרשייה הזאת אנחנו לומדים שיש מושג כזה שנקרא קברי אבות, לאו דווקא קברי אבות במובן של אברהם, יצחק ויעקב, אלא נהוג היה שכך גם בעם ישראל, אדם נקבר בקברי אבותיו. יש משמעות למקום הקבורה. אל תגיד מה זה משנה כבר. אדם כבר מת, וגופו יהיה מונח איפשהו מונח. לא כך. יש לזה משמעות איפה אתה מונח. איפה הגוף מונח. שולחן ערוך אומר, אין לפנים המת והעצמות, לא מקבר מכובד לקבר מקבר מכובד לקבר מכובד, ולא מקבר בזוי לקבר בזוי, ולא מבזוי למכובד, לא מטלטלים את המת. טלטול המת נחשב אצלנו כביזוי המת, או בספרי הסוד כתוב שהוא מזדעזע כולו כשנוגעים בעצמותיו, אבל, תראו מה הוא אומר, ובתוך שלו, זאת אומרת כשמדובר על מעבר מקבר רגיל לקבר של משפחתה, של משפחה, אפילו ממכובד לבזוי מוטב, שערב לאדם שינח אצל אבותיו, וכן כדי לקוברו בארץ ישראל מותר. אז הנה לנו, ישר בהלכה, המעמד הזה של קבר משפחתי, שבדרך כלל אסור לפנות קברים, סיפור מגוש קטיף היה סיפור כבד מאוד. כולם חששו להעביר את הגופות ומקבריהם להוציא אותם ולקבור אותם במקום אחר. יש שם תעניות והלכו לרבנים שיגנו עליהם מפני הקפדה הזאת של להוציא מת ממקומו. אגב, הם סיפרו שכל הנרצחים על קידוש השם, לא משנה בכמה שנים, יש שם אנשים שמתחילת גוש קטיף נרצחו כבר, הגופה שלהם הייתה שלמה. הוציאו אותה והעבירו אותם להר הרצל את חלקם, גופתם שלמה. על כל פנים, אומר השולחן ערוך, שני תנאים אפשר להעביר אדם ממקומו, א', לקבר אבותיו, או לקוברו בארץ ישראל. שזה גם קורה היום. היום מעלים עצמות לארץ ישראל, גם של צדיקים, הרב מאוליבר, רב שמואל מאוליבר ועוד, העלו את עצמותם לארץ ישראל, למרות שכבר נקברו בחו"ל. כן. אז זה המסר הראשון מהפרשה שלנו, שיש משמעות למקום הקבורה. זאת אומרת, הקבורה היא לא רק לשמור על הכבוד לגוף שהיה בו צלם אלוקים, ועל כן אנחנו מחזירים אותו מאפר עתה ואל אפר תשוב, מחזירים אותו למקומו. זה הרעיון הבסיסי של קבורה. לכן השולחן ערוך אומר, אם שמו אותו בארון ולא קברו אותו באדמה, אז האדם לא קיים מצוות קבורה,
וגם עובר על בל תלים, זה לא נקרא קבורה. קבורה זה אפר, על אפר תשוב. יש לנו היום הרבה טיעונים הלכתיים, בגלל מצוקת המקומות של בתי הקברות, לפתרונות שיש בהם משום דבר שהוא נראה בעייתי, החל מקבר כפולות, היום גם ביישוב בית אל אנחנו קוברים רק בכפולות, רק מכפלות, קרי, נפטר מעל נפטר, חופרים עמוק, והנפטר הראשון הוא למטה, ומעליו נפטר שני, ואז משנים את המצבה לשניהם, בגלל מצוקת המקום. על פניו יש פה בעיה, זה אדם מעל אדם, אז דואגים להפסק, לרווח, גם לצקת ביניהם בטון, אבל זה עוד באדמה. היום בהר המנוחות אנחנו מכירים את הקברים לגובה, נקרא קברי כוחין, מי שראה, קשה לראות את זה, אתה מתייחד עם המת, אתה עומד ומולך יש גבהים שונים, קומות שונות, אז אתה עם המת החמישי, אתה עומד כאן, והוא עם המת השישי, למעלה מעליו, זה לא קבורה כל כך מוכרת, הקבורה הזאת של קומות. הפוסקים דנו בזה ודאגו לכך, שקודם כל הנפטר הוא שוכב על אפר, ושתיים, שיש במסגרת מסביב, לא רק בטון, אלא גם אפר, כדי שזה מחובר לקרקע, ויש הרבה פוסקים שמפקפקים בזה, ואומרים שזה נקרא תלוש שבסוף חיברו, וזה לא נקרא חיברו לקרקע, ולכן תראו שהרבה מהדרים לקנות דווקא קברי מכפלה או קבר ממשי, ולא להיקבר בכוחים. אז הסוגיה הזאת היא סוגיות הלכתיות, אבל מלווה את זה כל הזמן, הרעיון הזה, שאדם לאחר פטירתו, יש משמעות עדיין לגוף. במקום הגוף, איפה הוא נמצא, אין קוברים צדיק אצל רשע, יש חלקת של שומרי שבת. למה? למה זה משמעותי? הרי הנשמה כבר לא נמצאת. התשובה היא, ברגע שהקדוש ברוך הוא, נפח נשמה בגוף, החיבור הזה שנקרא מפליא לעשות, הוא חיבור שיש לו משמעות גם לחיי הנצח. כי הפנים של האדם, התואר שלו, משקפים את העולם הפנימי שלו. יש איזה קשר בין האישיות של האדם לבין המראה שלו. וכשהנשמה יוצאת, אז הייחודיות של האדם נשמרת על ידי קשר כלשהו לגוף. יש עצם לוז שהיא נשארת ולא מתקלה, וממנה יש תחיית המתים. הרעיון של תחיית המתים זה הנקודה הזאת, שהפרטיות, האישיות של האדם, היא מעוצבת על ידי החיבור הזה של נשמה וגוף. הפלא הגדול הזה הוא נצחי. זה נכון שאדם קלה ויש פה איזו נפרדות, אבל יש בכל זאת איזו זיקה מסוימת בין האישיות הפרטית של האדם, גם בגן עדן מקדם, גם במקום, וגם בעולם הבא, עם הגוף שנשא אותו. גם מצד הכבוד שמכבד את הגוף, וגם מצד התואר, באלף, כן, של אישיותו של האדם שהתגלמה בגוף הזה, והיא מייצגת את הזהות הפרטית שלו. ולכן כשאתה שם אותו, את הגוף, מטיל אותו, במקום שלא ראוי לו, אז יש פה פגיעה גם בנשמה למעלה. וכל זה, זה נכון שזה עולם מיסטי ורחוק מאיתנו, אנחנו לא מבינים בו, אבל ההלכה משקפת במקרה הזה את הרעיונות האלה, את החיבור הזה בין הנפש והגוף,
גם לאחר פטירת האדם. ולכן הם נזהרים מאוד בתארה של האדם, וחברה קדישא מבקשים סליחה מיוחדת אם הם נהגו שלא בכבוד, כי יש באיזשהו מקום עדיין פגיעה בנשמה הגדולה של האדם דרך הגוף. וזה עומק דברי חז"ל שאומרים, כשאתה מטלטל את הגופה של המת, אז נשמתו מטולטלת. אתה מאיר אותו, אתה מזעזע אותו, כי יש עדיין קישור לכך. אז בתוך השנה הראשונה זה כתוב מפורש בספרים, שהנשמה עדיין נשארת סביב הקבר, היא עדיין לא כביכול התרגלה לניתוק הזה. אבל גם אחרי 12 חודש היא כבר עלתה לגנזי מרומים, יש עדיין חיבור. וזה מה שאברהם אבינו מלמד אותנו על מערת המכפלה, שצריך לדאוג גם לגוף אחרי פטירתו. אז אני חושב שזה משליך גם על החיים, כי צערי הרב, פעמים שבגלל ההלכות האלה שעכשיו דיברנו והרעיון הזה, יש אנשים שמאבדים את הפרופורציה ונותנים את הדגש על כבוד המת. בכל העיקר המסר של התורה זה לדאוג לעולם הבא במובן של קבורה וטהרה ועוד. עושים מלחמות עולם על כל גילוי של קברים, גם אם יש פתרונות הלכתיים, לא. אנחנו צריכים להיעדר בזה בכבוד המת. אז אני רוצה לאזן את זה. עיקר מה שהקדוש ברוך הוא נפח נשמה בתוך גוף, זה בזמן החיבור ביניהם, אדם צריך לפעול. לקדש את החיים, לרומם אותם, כמו שדיברנו קודם, החלק הראשון, מידות טובות. זה עיקר השליחות של החיים. הפועל היוצא של זה, זה העולם הבא. בסדר? העולם, אדם מתענג, מתענג על השם. אז נכון שמסילת ישרים פותח, שאדם נברא להתענג על השם בעולם הבא. והעולם הזה הוא פרוסדור. אבל זה הספתח, זה פרק א', זה הוא פונה לכלל ההמון. לאחר מכן מתברר שהשליחות הגדולה של האדם זה כבר בחייו לזכות לרומם את עצמו. טובה שעה אחת של קורת רוח ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. כי האמת היא שלקדש את השם בחיים זה הרבה יותר גדול מרגע אחד של מסירות נפש. אותו היחס גם כלפי כבוד המת. כל דברינו בהתחלה היו כדי להסביר למה צריך לנהוג בכבוד המת, חס ושלום, לזלזל בזה. אבל בסופו של דבר צריך פרופורציות. הפרופורציות הן, החי, טוב הכלב החי, מהארי המת, אומר שלמה המלך. החיות אין דבר שהוא דומה לה. החיבור הזה, המפליא לעשות, הוא המרכז. אחרי זה יש כל מיני תוצאות. אנחנו אומה חיה, אנחנו תורת חיים. אז חלק מהתורת חיים זה גם כבוד המת. אבל אי אפשר שהגולם יקום על יוצרו. עיקר הדבר זה זמן החיבור. אז אתה צריך לתת את המקום לחיים. ולכן אני מתקשה להבין את הפוסקים האלה ששולחים עם כבוד המת גם במובן הזה שהיום לא מאפשרים פתרונות הלכתיים לקבורה, בטענה שאנחנו צריכים להיעדר בזה. אבל באמת יש מצוקה. מה אתה רוצה? שלאנשים לא יהיה מקום לגור, בגלל שאתה רוצה להיעדר במצוות קבורה? אז אם יש אפשרות, יש אפשרות. אבל כמדינה, כציבור, צריך לקחת בחשבון כסדרי עדיפויות. ואם על פי ההלכה זה אפשרי, אז נכנסים גם למקום כזה, שהוא לא המהדרין, זה נכון. אז אני אומר, אני לא בא חס ושלום להקל בכבוד המת, אבל אני כן בא להעצים את כבוד החי,
השליחות האמיתית שלנו, זה לקדש ולרומם את החיים, ומתוך כך גם בעזרת השם לתת כבוד לנפטרים. אבל לא לאבד את החשבון. זהו, אלה הם הדברים. אם יש למישהו איזו שאלה או הערה, אשמח לשמוע. ערב טוב הרב. שלום וברך. מה היחס ביהדות נגיד לשריפה של גופות או דברים כאלה, כי נגיד במקומות אחרים בעולם אני יודע שזה השיטה להתמודד. בגדול כתוב במפורש בהלכה שמצוות הקבורה היא באדמה ואסור לשרוף. זה העמדה ההלכתית, וגם מי שתורם את גופו למדע ובסוף אחרי זה שורפים את זה, זה בעייתי. זאת אומרת, לא מקיימים את דבריו, לא שומעים לו. יש כן בעיה שבנביא כתוב שהיו המלכים היו שורפים, אז יש שמסברים היו שורפים את כליהם אבל לא את גופתם, אבל יש פרשנים שכן למדו ששרפו את הגופה. אז לא יודע איך ליישב את זה כל כך, אבל בהלכה זה איסור חמור לשרוף את הגופה. ואני מדגיש, גם אם אדם רוצה לתרום את גופו למדע, חייב לדאוג לכך שזה יגיע בסוף לקבורה. לגבי ליקוט עצמות, מי ששאל פה, תראו, ליקוט עצמות יש לו מקום בהלכה, אני אסביר מה זה. שנייה, יש לי פה אפילו, נראה לי דף. מקומות, הנה. משנה במסכת מועד קטן. מלקט אדם עצמות אביו ואימו בכל המועד, מפני שהיא שמחה לו. אבי יוסי אומר, אבל הוא לא. אז זה מחלוקת מן הקצה אל הקצה. מחלוקת בין הליטווקים לחסידים. הליטווקים, אומרים, יש פה הלכה, אחרי שנה אדם אוסף את העצמות של אביו ומביא אותם לקבורה, אז היא שמחה לו. והחסיד אומר, תגיד לי, מה, אתה נורמלי? זה מה שאתה עושה בכל המועד, אוסף עצמות של אביך ואמך? אבל לעצם העניין, ככה ינהוג בעם ישראל פעם, כן? ליקוט עצמות, מה היו עושים? אני אביא לכם פה, הנה. אם נתנו דעתם לפנותו ולא לקברו שם, אומר הרמב"ן, אלא לפי שעה, או שנהגו לקבור במאמורות בלא ארון. במאמורות זה בתוך כוחים כאלה, בלי אפר, בלא ארון, למה? כדי שיתעכל הבשר, ומה יעשו בסוף? ייתנו עצמות בארון מותר. סימן יפה לו, שאומרים, נינוחו עצמותיו מן הדין. אז המושג הזה של ליקוט עצמות, אנחנו מוצאים אותו בדברי חז"ל, וכנראה שהוא היה מקובל פעם. מה היו עושים? היו מניחים את המת, לא קוברים אותו באדמה, מניחים את המת בכוחים האלה, במאמורות הללו, עד שאחרי שנה היו נשארים שם רק עצמות, כל הבשר היה נאכל, מתעכל בעין. מה היו עושים אז בשלב ההוא? זה נקרא יום ליקוט עצמות. היו לוקחים את כל העצמות האלה לקד, ואת הקד קוברים בקבר אבותיו, במערת קבורה, כך אנחנו מוצאים גם היום, בחפירות ארכיאולוגיות ועוד, קדים עם עצמות, כך היו קוברים בעם ישראל, ועל פניו זהו הפתרון הכי טוב למצוקת הקבורה. תראו, המון זאת השולחן ערוך כותב ככה, אין מלקטים עצמות, מקור 15, לא מתוך הארון ולא מתוך הקבר, לצד זה לקבור שם את אחר או לצורך המקום, לא עושים את זה, אבל ההלכה הבאה, מקום שנוהגים לקבור במאמורות, פירוש שוחות עמוקות בלא ארון עד שיתקל הבשר, ואחר כך מלקטים העצמות וקוברים אותו בארון, מותר. זו הלכה מפורשת.
אנחנו אנשי הלכה. אז אם ההלכה מתירה את זה, יש אפשרות לעשות את זה, ללוקט עצמות. אלא מה? כיום לא הורגלנו בזה, והשולחן ערוך מדבר על מקום כזה שמראש ככה עושים. אז לעשות כפתרון עכשיו על דברים שכבר נקברו, זה בעייתי. אבל האם מכאן ואילך לעשות את זה? זה יכול להיות תוכנית מגירה, אם באמת יהיה מצוקה של קברים. זה יהיה שבר לא פשוט לאנשים, המחשבה הזאת והמציאות הזאת, אבל יש גם סחורו בצידו, שאנשים יבינו שעניין המוות הוא עניין, זאת אומרת, עניין הקבורה הוא עניין הלכתי, לא מה שנראה לך ולא מה שאתה חושב, מה שכתוב בהלכה אנחנו עושים, ככה ראוי לי, זה נקרא כבוד המת. אז כיום יש ניסיונות דווקא מגורמים ליברליים ולא מהרבנים הרגילים, לא יודע למה הם לא מאפשרים את זה, אבל בגדול זה כן פתרון הלכתי שהוא יכול להיות ישים, מי ש... לך שיגיע הזמן. הרב, עוד שאלה לגבי חיילי צהל שנהרגים, לא קוברים אותם עם הארון? כאילו לוקחים אותם תמיד עם הארונות, אבל הם לא נקברים בארון גם? היום זה תלוי במשפחה. פעם הצבא לא חילק כל חלל צהל נקבר בארון, מהסיבה שפעמים שלא נשארו מהגופות יותר מדי ולא רצו לצייר את המשפחה, ואם היו לוקחים אותו באלונקה, כמו שלוקחים את שאר המתים, זה היה ניכר. עכשיו, קבורה בארון הייתה נוהגת בעם ישראל שנים רבות. היו עושים פשוט חור בארון למטה, דיברנו על האפר, כדי שיהיה שם פתח וחיבור עם האפר. בארץ ישראל, נראה לי שזה ב-200-150 שנה האחרונות, התחילו לקבור באלונקה, כמו שאנחנו קוברים ישירות עם הגופה פנימה, זה מנהג שהוא עדיף, הראשונים כתבו שהוא עדיף על פני אהרון, גם שולחן ערוך כתוב זה עדיף על פני אהרון כי זה אדמה ממש, אבל זה לא היה מנהג הרגיל. לכן בצבא, בגלל הסיבות שהסברתי, זה מותר על פי ההלכה, קוברים באהרון, אני יודע שהשתנו הנהלים, זאת אומרת, משפחה שמבקשת לקבור שלא באהרון מאפשרים לה. טוב חברים, אז אנחנו בעזרת השם ניפגש שבוע הבא, בשורות טובות, זה סימן לאריכות ימים קצת להתעסק בענייני קבורה. תודה רבה.